שלום לכם ותודה שהצטרפתם אלינו לפודקאסט סטרטגי, הפודקאסט של המכון למחקרי ביטחון לאומי. אנחנו שווים לדבר על מבצע שומר החומות, וליתר דיוק על התוצאות של המבצע, שמבליטות שוב את תפקידה המרכזי של מצרים במגעים בין חמאס לישראל ובכלל בהקשר העזתי. מצרים ממשיכה להיות ציר מרכזי של מגעים מדיניים וביטחוניים בימים האחרונים, ואלה כוללים גם ברקע את המעורבות של הממשל האמריקני ושל עוד גורמים באזור ובעולם. ננסה להבין כעת איפה עומדים המגעים האלה, לאן מתקדמים, לפי איזה מתווה, וגם מה האינטרס המצרי בכל הסיפור הזה. איתנו דוקטור אופיר וינטר, עמית מחקר במכון, מומחה למצרים ולמערכת האזורית. שלום רב, אופיר. שלום ירון. קודם אני רוצה לשאול אותך, איזה תפקיד נטל על עצמו המשטר המצרי במהלך מבצע שומר החומות ועם סיומו? והאם זה שונה באופן מהותי מההתנהלות של המשטר המצרי בהקשר של רצועת עזה קודם לכן? כן, אז כמו שכולנו ראינו, מצרים מילאה במהלך המבצע עצמו בעזה את התפקיד המסורתי שלה, אני חושב, בשנים האחרונות, כמתווכת להפסקת האש, והיא גם הייתה אפקטיבית. כשאחרי הפסקת האש היא השיגה, נפתח מסע ומתן בין ישראל לבין חמאס, שוב פעם בתיווכה של מצרים, אבל מאז לא מתפרסם הרבה מידע קונקרטי על איפה עומד המסע ומתן, מעבר לכך שמשלחות יוצאות מקהיר ואליה ונפגשות שם, כולל פלסטיניות, כולל גורמים מתוך ישראל וגורמים מצריים שמבקרים בעזה וברמאללה. אנחנו כן יודעים אבל מה מתווה ההסדר שמצרים פועלת להשיג. כן. אז קודם כל היא רוצה להשיג רגיעה ארוכת טווח, שתכלול הסכמות בנושאים הכי בוערים שעל הפרק, כמו נושא השבועים, הנושא של שיקום עזה, המעורבות של הרש"פ בשלב הבא, של הרשות הפלסטינית בשיקום, הכספים שיועברו לרצועה, ביניהם הכספים הקטרים, אז זה הנושא אחד, הרגיעה ארוכת הטווח. ההיבט המשלים שמצרים כבר שוקדת עליו, כולל מטרות אפילו עוד יותר שאפתניות, שזה חידוש השיח על הפיוס הפנים פלסטיני בין פתח לחמאס. יש ממש פגישה בשעות אלה, בימים אלה, בקהיר בנושא הזה, ובהמשך יצירה של אופק מדיני לחידוש של תהליך השלום הישראלי-פלסטיני, כמובן בחסות מצרית, אם כי עוד חזון למועד. עכשיו, מה שונה או מה חדש בתפקיד שמצרים מבקשת למלא עכשיו לעומת פעמים קודמות? זה קודם כל המימד הכלכלי. מצרים לא תחזור לקחת אחריות מלאה על עזה, כמו שאולי יש גורמים אצלנו שהיו מעוניינים, אבל היא כן רוצה לגלות מעורבות עמוקה וישירה יותר בשיקום של רצועת עזה. כשדרך השיקום מצרים רוצה לייצר לעצמה מנוף השפעה שהוא ישיר ושהוא ארוך טווח ברצועה, וסיסי אמר שהיא תהיה אפילו מוכנה להכניס את היד לכיס שלה ולהשקיע $500 מיליארד בנושא הזה, לא בכסף ישיר, אלא דרך... אני רציתי לשאול אותך, יש להם בכלל כסף להשקיע שם בעזה, עם כל הבעיות הכלכליות שמצרים סוחבת על גבה? אז שאלה מצוינת, באמת. אז קודם כל זה לא כסף ישיר, אלא היא תעשה את זה דרך חברות מצריות שישמשו סוג של קבלניות ביצוע לשיקום, והיא גם אולי תהיה איזשהו צינור לכספים בינלאומיים אחרים שהגיעו למען השיקום לעזה, אבל באמת, אתה צודק, אנחנו במצרים במשבר כלכלי, שגבר עוד יותר נוכח הקורונה, ואני חושב שההסבר הוא שמצרים מבקשת להשיג לעצמה קלף השפעה חזק, שתכף אנחנו נדבר אולי איך הוא משרת את המעמד הבינלאומי שלה, וזה נכון שאין לה משאבים פיננסיים, אבל כן, יש חברות בנייה מצריות שיודעות להרים מגה פרויקטים, יש לה כוח עבודה מיומן, יש לה חומרי גלם כמו מלט עודפים שהיא יכולה להקצות לצורך העניין הזה, והיא רואה את השיקום של עזה כסוג של פרויקט לאומי מניב, שייתן לה רווחים כלכליים, גם לה וכמובן לפלסטינים, אבל שיתורגמו גם לעוצמה והשפעה מדינית ואזורית, באזור שהוא מאוד חשוב למצרים. רצועת עזה נתפסת כחלק מהעומק האסטרטגי של מצרים, והיא רוצה וחשוב לה מאוד להיות גורם ההשפעה הדומיננטי ביותר בתוכו.
שבמצרים מדברים אפילו על מושג של דיפלומטיה של שיקום במדינות שכנות, מוקפת גם בלוב שתצטרך שיקום, ובסודן שהיא לא יזיק לה לפעמים מעורבות מצרית, ומצרים רוצה לשגר את השליחים שלה, או להיות בעצם הגורם הביצועי לצורך שיפור המיצוב האזורי שלה. תכף נתייחס לאינטרסים המצריים, שזה חלק לא פחות מעניין מהתוכניות עצמן, אבל אני רוצה לשאול אותך קודם, איזה שחקנים מעורבים עם מצרים במאמצים האלה? הזכרתי קודם את הממשל האמריקני, ממשל ביידן, שהאיץ את המגעים שלו למעשה, בעצם ניהל את השיחות האינטנסיביות והפוריות ביותר מאז שנכנס לשלטון ביידן עם הנשיא סיסי באופן ישיר במהלך המבצע. אז נגיד שארצות הברית היא צד דוחף אחד בכל הסיפור הזה, איזה עוד גורמים, כולל מתוך הפלסטינים, משתפים פעולה כרגע עם מצרים בהקשר העזתי? אז מצרים נמצאת בקשר עם הרשות הפלסטינית, כמובן, שהיא הגורם המוכר לשיטתה במצרים והשליט בעזה, והשליט הלגיטימי שצריך להיות שם, אבל גם ממשיכה לנהל מגעים עם חמאס, כולל איסמעיל הנייה שהגיע עכשיו למצרים, והיא מקיימת את המפגשים האלה בדרג המודיעיני, הביטחוני, וכמובן יש את קטר, ששר החוץ שלה ביקר לאחרונה במצרים, ויכול להיות על רקע הפיוס שהשיגה קטר, שהיא גם תוכל להיות גורם שיעבוד יחד עם מצרים ובתאום איתה, למען שיקום עזה, וכמובן יש את השאלה של אולי מעורבות של גורמים כמו איחוד האמירויות, שיוכלו אולי לראות במצרים גורם יותר אמין, שיוכל ליצור השפעה אנטי-איסלאמיסטית, שתחליש את חמאס בתוך עזה ותחזק את הרשות הפלסטינית, וכמובן יש את ישראל, שהיא מן הסתם רואה במנגנון השיקום שמצרים רוצה להוביל, גם הזדמנות, להגביל אולי את התעצמותו של חמאס בחסות השיקום, ולהקשות על חמאס לנצל את הסיכום כדי להערך לסבב לחימה עתידי. אני מניח שזה נושאים שנדונים בין הצדדים. וכמובן הדבר הכי חשוב הוא הנושא של ארצות הברית, שהיא בעצם, כן. אז בדיוק בנושא הזה אני רוצה לשאול אותך את השאלה הבאה, מה האינטרסים של המשטר המצרי בכל הסיפור בכלל, אבל ספציפית מול ארצות הברית, שזה באמת שילוב מעניין, אחרי שדובר על מתיחות, קרירות, בגלל הרקע של הפרת זכויות אדם במצרים ועניינים כאלה, פתאום אנחנו רואים שיתוף פעולה מאוד הדוק בין משטר הסיסי לממשל ביידן, אז מה האינטרס של הסיסי בהקשר הזה? נכון, אחרי כמעט חצי שנה בתפקיד, סיסי סוף סוף קיבל שיחת טלפון, לא אחת, אלא שתיים, מהנשיא ביידן, וזכה לביקור של שר החוץ בלינקן, כשבשיחות האלה נידון הנושא העזתי, ואחת האמירות שנשמעו במצרים אחרי שומר החומות, זה שבכל אסון יש הזדמנות. אפשר להגיד שאולי האסון של הישראלים והעזתים הפך להזדמנות מדינית, שהמצרים מנסים למנף, כדי תחילה לתווך להפסקת האש, ואחר כך לקחת את זה להישגים נוספים, כמו שאמרנו, שהם יותר ארוכי טווח של פתרון של אופק מדיני, שהם כמובן הרבה יותר מאתגרים, וכאן חובת ההוכחה עוד חלה על מצרים, שמנסה להוכיח את הנכסיות שלה עבור וושינגטון. עכשיו, מה שהיה מעניין, שבשיחות עם ביידן ועם בלינקן, עלו לא רק הנושא שלה, זה אלא גם נושאים שלא פחות חשובים למצרים, למשל נושא משבר סכר התחייה, מול אתיופיה. המילוי של הסכר מתוכנן לחודש הבא, ומאוד מדאיג את מצרים וסודן, שתיהן כבר ערכו פעמיים השנה, תמרונים צבאיים משותפים, כשהמסע ומתן עם אתיופיה נמצא במבוי סתום, וכאן דווקא מצרים היא זו שזקוקה לאיזשהו מתווך יעיל, שיעזור למניעה של התקלחות אש מול אתיופיה, היא הייתה מעוניינת שביידן ייכנס לעובי הקורה. בנוסף לזה, אם אני חוזר לנושא עצמו של עזה, אז מצרים מבקשת בעצם למתג את עצמה מול וושינגטון, לא רק כמתווכת בנושא הנקודתי הזה, אלא להזכיר בעצם לממשל האמריקאי, שהיא שותפה אסטרטגית של ארצות הברית בהובלה של תהליכים חיוביים באזור, של קידום יציבות, של קידום שלום.
אז יש את השיקום של עזה, יש את אולי אופק מדיני, וגם יש תפקידים אחרים שמצרים ממלאת, שהיא רוצה הכרה בהם, כמו התפקיד שלה כגורם בשוק הגז הים תיכוני, התפקיד שלה בסוגיות אפריקניות חשובות, כמו המשבר בלוב, וכאן זה מסר שהיא מעבירה לארצות הברית, וגם לאירופה אגב. אז אפשר לומר שהמשבר הזה, הלחימה במהלך שומר החומות, פתחה בפני מצרים חלון של הזדמנויות למנף את עצמה בכמה כיוונים במקביל. ללא ספק. בוא נתייחס עכשיו לשחקנים האזוריים, בדגש על הפלסטינים, וגם פה השאלה המעניינת ביותר היא מה האינטרס של מצרים, ונזכיר כי בין השחקנים האלה יש שחקנים שהם, נאמר, יותר ידידותיים, ויש כאלה שבאופן טבעי היית אומר שמבחינת המשטר המצרי זה כמו שמן ומים, למשל חמאס, הרי צריך לזכור שחמאס זה בעצם בשר מבשרם של האחים המוסלמים. איך זה מסתדר מבחינת השיקולים המצרים לעזור עכשיו לחמאס להיבנות מחדש ברצועת עזה, ובכלל לפתוח בפניו את השער? מה בעצם ההיגיון, מה הרציונל? כן, אז אני לא חושב שמצרים שכחה לרגע שחמאס היא תנועת הבת של האחים המוסלמים, היא גם לא שכחה את הקשרים שחמאס ניהלו עם מחוז סיני, לפחות עד תחילת 2017, שעשו בעיות ביטחוניות קשות של טרור בצפון סיני. ברמה העקרונית, מצרים עדיין הייתה מעדיפה לראות את עזה בלי חמאס, או לפחות עם חמאס מוחלש, אבל צריך לזכור ששני הצדדים גם תלויים זה בזה, במידה מסוימת. כלומר, מצרים צריכה את שיתוף הפעולה של חמאס, גם כדי להמשיך ולשמור על ביטחון ויציבות די מוכלים בתקופות האלה בסיני, אבל גם כדי לחזק את הנכסיות שלה בוושינגטון, היא בכל זאת שחקן בתוך המערכה הזאת, ולא פחות מכך, גם חמאס תלוי במצרים, קודם כל במעברים של האנשים והסחורות, מעברי הגבול, בשיקום של הרצועה, כמובן בתיווך מול ישראל ומול הרשות הפלסטינית, לפיוס, ובכלל בלגיטימציה הפוליטית היותר רחבה של הארגון. כשמצרים לא מחזרת אחרי חמאס או אחרי האחים המוסלמים, אלא אפשר להגיד יותר ששלוחת האחים המוסלמים בפלסטין צריכה היום לחזר לפתחו של המשטר המצרי, באותו זמן שהוא ממשיך לדכא את תנועת האם שלה במצרים. כלומר, חמאס קיבלה את משלחת המודיעין המצרי שביקרה בעזה ב... כרזות לכבודו של הסיסי ובדגלים. זה, מבחינת מצרים זה הישג שמחרסם בנרטיב של חמאס, כלומר, האחים המוסלמים לא יכולים לנהל אפילו רצועה קטנה כזאת בעצמם, ללא תלות במצרים ועזרה מצרית. כשאני עכשיו בקהיר, הוא לא ייפגש עם סיסי, ולא ייפגש כמו שגבי אשכנזי נפגש עם שר החוץ שוקרי, אלא הוא ייפגש עם גורמי מודיעין. אז זה לגבי חמאס. לגבי הזירה האזורית הרחבה יותר, דיברו בשנים האחרונות על זה שכובד המשקל עובר אולי יותר למפרץ, ושמצרים מאבדת מהמובילות האזורית שלה. אני חושב שדרך הסיפור הזאת היא באמת הצליחה להחזיר את עצמה למרכז סדר היום האזורי, ואנחנו, איך אנחנו יודעים את זה? לא כי מצרים אומרת, ותמיד היא אמרה על עצמה שהיא אומל דוניה והיא האחות הבחירה, אלא בגלל שגם שחקנים אחרים מכירים במובילות שלה. אם זה, וזה לא היה אגב בצוק איתן, אז קטר התחרתה עם מצרים על נושא התיווך. כאן קטר מקבלת את הנושא של המובילות המצרית. טורקיה נאלצת לקבל את זה, וכמובן גם חמאס, הרשות הפלסטינית וישראל, וכמובן המערכת הבינלאומית שכבר הזכרנו אותה. ויש כאן אומנם מציאות גיאוגרפית שמקלה על מצרים להיות כאן הגורם המוביל, אבל יש גם הישג יפה לדיפלומטיה המצרית. מעניין מאוד. תודה רבה, אופיר. תודה רבה.